the road ahead, it twists and turns, and the sun beats down and it burns. חוויה מאוד כיפית, מדריכים מדהימים, והיה לי ממש כיף כשהעבירו את השיעורים. הסתפרתי שבגל שלי בגלישה ובחברות. מה שאני יכול לקחת מהגל שלי זה את החברים, את המדריכים, כי הם היו באמת הכי טובים, וסתם גם אם הייתי מתעצבן, אם לא הצלחתי לתפוס גלים וזה, אז הם מרגיעים אותי. יכולתי לשתף איתם בדברים, ופשוט זה היה לי ממש מצוין. תמיד הרגשתי שכיף לבוא לפה, תמכו בי כשלא הצלחתי, והחברים זה מהשכבה שלי, אז אני כן הכרתי אותם, אבל לא באמת היינו חברים, עכשיו אנחנו הרבה יותר חברים יותר טובים. מה שהיה הכי מאתגר בגל שלי זה לעמוד על הגלשן ולעשות פופ-אפ, אבל גם אחרי שנפלתי, ניסיתי וניסיתי ובסוף הצלחתי. השנה הייתה ממש מאתגרת, גם עם כל הקשיים שיש לנו במדינה, ראיתי כמה חניכים מצליחים לעבור את כל קושי שעומד מולם, דרך הגלים. מגיע להיות חלק בעמותה ולקחת חלק בהדרכה ולהיות אותם כל הזמן בים, זה ממש כיף וזה נותן מלא דברים לחיים וכלים לחיים, ואני מאוד גאה ושמחה שהם סיימו השנה מהאתגרת הזאת. החוויה שאני הכי לוקחת מהגן שלי זה ההתמדה שלי, וגם יש לי גם המון רצון. בהתחלה אני רואה כזה, חשבתי כאילו, מה, לא הצלחתי פעם אחת אז אני אפסיק. זה ממש נכון, אני התמדתי, עמדתי גם בבית, התאמנתי על זה, והכי המון רצון, אז כאילו, אני חושבת שאני אקח את זה יותר לעתיד. אני הייתי רוצה ממש להמשיך בתוכנית המשך, כי זה ממש מתאים לי ואני ממש רוצה את זה ואני מחכה לגל שלי כל יום. וואו, הייתה שנה מטורפת, מאוד לא שגרתית, עם המון עשייה מכל הסוגים. המדריכים שלנו עשו עבודה באמת יוצאת דופן השנה. אני חושבת שהם נתנו את כל הלב, כל הנשמה, לכל חנית, וממש הרגישו את זה. נוצר קשרים מדהימים, גם בזמן באמת קצר. ושאנחנו מאחלים לכם בהצלחה, ושאנחנו אוהבים אתכם. עברנו שנה לא פשוטה, אתם אלופים, אלופות. גאים בכם.